מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת חוקת, מקדימה את דיני פרה אדומה המטהרת מטומאת המת, ולאחר מכן בא עניין הקאת הסלע על ידי משה רבינו. כותב הנציב מוולוז'ין בהקדמתו לספר במדבר, כי ספר במדבר הוא התחליף ושינוי ההנהגה בין דור המדבר שהייתה הנהגה ניסית לבין ההנהגה האמורה להיות בתוך ארץ ישראל, הנס שבתוך הטבע. דבריו של הנציב מבהרים לנו את הסוגיה הקשה של פרשת מי מריבה. משה נצטווה לדבר, ולבסופו משה עיקה את הסלע ולא דיבר. ועל כך אומרת התורה, יען לא האמנתם בי להקדישני. ושואל הרמב"ן על התורה, מה יש קידוש השם יותר כשהמים יוצאים מן הסלע על ידי הדיבור מאשר מן ההקאה? סופו של דבר, גם כשמים יוצאים על ידי ההקאה על הסלע, זה מעשה ניסי, וגם הוא מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ויותר מכך, הרי רש"י כותב שאילו היו יוצאים המים על ידי הדיבור, עם ישראל היה נושא קל וחומר. ומה סלע שלא מדבר ולא שומע, הדיבור פועל, אנחנו על אחת כמה וכמה. אותו קל וחומר לכאורה אפשר לומר גם אם היו מקים על הסלע כפי שאכן עשה משה רבינו. באור העניין הוא, כי כתוב בפסוק בדבר השם שמיים נעשו, ומים שיוצאים על ידי הדיבור של משה, שהשכינה מדברת מתוך גרונו, זה לא מעשה ניסי. זה הנהגה שמתאימה להנהגה של ארץ ישראל, כי דבר השם הוא זה שמקיים את הטבע, הוא הפועל שיצאו מים, כפי שאמרו בגמרא בתענית בדף חפי, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלוק, כי הכל נעשה בדבר השם. ואילו מים כשהם באים על ידי ההקעה על הסלע, הרי זה דרך ניסית שזו ההנהגה של דור המדבר. וכאן נאבדה להם ההזדמנות לראות את יד השם בתוך הטבע. מוסיף על כך בעל ספר העיקרים במאמר רביעי. הקדוש ברוך הוא רצה להראות עכשיו, לפני כניסתם לארץ ישראל, כי הטבע כפוף תחת כפות רגלי הצדיקים. ואמרו בילקוט שמעוני ובמדרש, כי אף על פי שבפרשת בשלח משה נצטווה להקות את הסלע, וכאן הוא נצטווה לדבר אל הסלע, כי אז הם היו בתחילת דור המדבר, שההנהגה כולה היא הנהגה ניסית. אומר המדרש שזה דומה לחינוכו של קטן, שכל עוד שהוא קטן לפעמים צריך להשתמש גם באמצעי של הקאה, חוסך שבטו שונא בנו. ואילו כשהנער גודל, אז החינוך הוא על ידי הדיבור, על ידי השכנוע, על ידי הנעימות. ועל כן כאן, על סף הכניסה לארץ ישראל, בא הציווי מהשם לדבר אל הסלע, דיבור מול הקאה, תיקון מול שבירה, מקל נועם ולא מקל חובלים. וכך מצינו בסוף הפרשה. משה נצטווה לשים נחש נחושת, וכל מי שהביט אליו נתרפא. ואמרו על כך במשנה בראש השנה, וכי נחש ממית או נחש מחיה, אלא הכל תלוי בשעבוד לאבינו שבשמיים. שואל השפת אמת, הרי באמת נחש ממית. כך נאמר בתורה לאחר חטא עץ הדעת, ואתה תשופנו עקב. על מה אומרת המשנה וכי נחש ממית? אומר השפת אמת, כוונת הדברים ללמד אותנו שאין הנחש ממית, אלא החטא הוא זה שממית. התורה לא הסתפקה רק בשיעבוד לאבינו שבשמיים שהוא עיקר העיקרים, אלא יוסיפה גם לעשות את נחש הנחושת לומר לנו, כי גם מה שנראה לנו כפעולה המטיבה לנו מצד עצמה, הכל תלוי ברצון הבורא בשיבוד ונושאים את ליבנו להבינו שבשמיים. לכן אמרו במסכת חולי מדף זיין, חזקיהו המלך קיצץ נחש הנחושת, כי הוא ראה שבני ישראל מתקשרים יותר לדבר התפל מאשר למהות של שיבוד למלכות שמיים. חז"ל מלמדים אותנו דרך עצומה בחינוך.
בברכות בדף זין יפה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מכמה מלכויות. מסביר מרן הרב זצ"ל בעין היה, כי לא במעלומות יתחנך האדם, כי אם בדרכי נועם. ועד הימים האחרונים, מתכוון הרב לדורו, לא ירדו חכמי הפדגוגיה לזה העניין. הרחמה נזכנו לשבד ליבנו, להבינו שבשמיים ולהתבשר בבשרות טובות. שבת שלום ומבורך.